רבי דוב ממייזריץ, שיושב בבית המדרש של הבעל שם טוב הקדוש, והוא לומד את ספר הזוהר. הוא לומד בעיון גדול לדברי הזוהר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מה אומר הזוהר הקדוש של ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם? פתח רבי שמעון ואמר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, תרגום ואלה אילין אינון סדרון דגלגולה. זה הסוד של הגלגול. ככה כותב רבי שמעון בר יוחאי. וזה התלמיד המצוין, לא יכול להבין. למה תצטרך הנפש לבוא עוד פעם לעולם התחתון, לתקן את החטא שהוא חטא בגלגול הראשון? כתוב שבן אדם יכול להתגלגל כמה פעמים, על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. הוא לא תיקן מה שצריך עכשיו, יבוא עוד סיבוב נוסף. אז הוא לא הבין, למה צריך לבוא עוד פעם? וכי קל הוא בעיניך שבשביל חטא אחד, יצטרך להתגלגל ולענות נפשו עוד פעם 70 שנה, לחזור בגלל חטא אחד שהוא עשה, עכשיו ולא הספיק לתקן אותו, יחזור עוד פעם לגלגול של 70 שנה, כמה הרפתקאות, כמה צרות עוברים על האדם ב-70 שנה, למה יענישו את הנפש, עונש כל כך קשה וארוך, הנשמה יורדת כמו שבויה עוד פעם למטה לעולם הזה, לעולם שהוא קשה. רבי דוב נכנס עם ספר הזוהר, והוא קרא לפני הבעל שם טוב את דברי הזוהר, ואמר לו, אני לא מבין, מה אומר הבעל שם, מה אומר הזוהר, למה הוא אומר ככה? סיים רבי דוב, הוא קרא את כל המאמר בפרשת משפטים לפני הבעל שם טוב, הוא סיים את המאמר והקשה רצוני לדעת, למה מענישים את הנשמה בעונש קשה של 70 שנה, לרדת פעם שנייה ואולי גם פעם שלישית, כדי לתקן חטא אחד שהיא חטא, למה? הבעל שם טוב שמע כל מילה ומילה שאמר התלמיד שלו בחרדת קודש, הלא נשמתו בעצמה, היא, הנשמה של הבעל שם טוב, היא גם כן גלגול של נשמה של צדיק נסתר מצפת, שירדה עוד פעם בגלגול לעולם התחתון, שאומרים זה גלגול של הארי הקדוש, הוא בעצמו יודע מה זה, בעל שם טוב יודע מה זה הגלגולים. אז הוא מתעמק רגעים אחדים, ועונה, אני אראה לך על מה תתחייב הנשמה לבוא עוד פעם בגלגול, אבל אני לא אראה לך עכשיו, מחר תיסע איתי לעיר בר, ותדע על מה ולמה מענישים את הנשמה בעונש שהוא קשה כל כך. אבל שם טוב נסע עם התלמיד שלו רבי דוב, ולקח איתו גם את רבי נחמן נורדנקה, שם התאכסנו בבית רב העיר שנתן לבעל שם טוב חדר מיוחד בעליית הגג. הוא עמד על יד החלון עם, התלמידים שלו, הוא מביט למטה, והם רואים ברחוב אנשים שהם עוברים ושווים. פתאום קורא לרבי אהרון משרת ומצווה עליו, רד מהר למטה, אתה רואה את הצעיר הזה שם בפינה, לך תקרא לו, לך תקרא לו, תגיד לו שאני רוצה לראות אותו. המשרת רץ אחריו, השיגו, אמר לו, תשמע, בעל שם טוב קורא לך. הצעיר, הוא נבהל, מה בעל שם טוב רוצה ממני? אוי ואבוי, מה עשיתי? משתומם, מה לי ולבעל שם טוב? המשרת הפציר בו, בוא תעלה לרבנו, בטח זה לטובתך. כשנכנס לחדר, הבעל שם טוב פנה אל הצעיר ואמר לו, אתה עשית היום עבירה גדולה. ככה אמר לו, תעשי. אז אמר לו הצעיר, מה אכפת לך רבנו? זה אני, מה אכפת לך אתה? אמר לו, היום עשית עבירה גדולה, היום נתת מכות לאבא שלך. היום מיקית את אבא שלך. והוא שמע ככה, אז הוא התחיל לבכות. פרץ בבכי. ואמר לו הבעל שם טוב, אבא שלי כבר מבוגר, הוא זקן. הוא יושב כל היום בבית. הוא לא עושה כלום. אז היה לי צורך שיביא יין מהמרטף. אמרתי לו, תשמע גם ככה, לך קצת תזיז את האיברים שלך, תביא לי יין מהמרטף. אני שולח אותו, עובר 10 דקות, עובר חצי שעה, אני רואה שהוא לא מגיע, אני רואה שהוא מתמהמה, אמרתי, אוי ואבוי, אולי קרה לו משהו. ירדתי לראות מה הסיבה, מה ראיתי אותו? עד רב, מרבית, שותה, במקום להביא לי את היין, הוא שותה. ואומר, אני מעצבים של זה, נתתי לו כפה בראש שלו. טח, נתן מכה לאבא שלו. והוא בוכה, אומר לו, כבוד הרב, אני הקיתי את אבא שלי, תסדר לי סדר של תשובה. קודם כל הבעל שם טוב הוכיח אותו קשות, מכה אבי ואימו מות יומת, וסידר לו תיקון וסדר של תשובה, שיתענה בכל יום שני וחמישי, כל השנה, שנה שלמה, שני וחמישי תענית, וישב רק במקום אבלים בבית המדרש, יש מקומות שבן אדם לא עלינו אבל, יש לו מקום בבית המדרש, למה? כי יודעים שהוא אבל ובאים לנחם אותו, ועוד סיגופים, ואוסיף לו כל מיני דברים, שואל אותו הבעל שם טוב, אתה מקבל עליך את הסדר של התשובה? אומר לו, בטח אני מקבל, והוא מתוך בכי, אומר, בטח שאני מקבל. אמר לו, הבעל שם טוב, תדע לך, אתה צריך להיות מאוד זהיר, אתה צריך לעשות את זה כל השנה, ולא לשנות דבר אחד, ואם אתה לא תשלים את הסדר, אז חס וחלילה, אתה לא תשלים את השנה שלך. אמר לו, אתה לא תזכה לחיות השנה, לא תזכה להשלים. רבי דוב ורבי נחמן עמדו נרגשים ומזועזעים. קודם כל, איך יהודי בא ומרביץ לאבא שלו? אבל רבי דוב, הוא ראה כבר חוטא קשה. הוא ראה, אבל הוא מתגעגע לראות בעצמו, הוא ראה כבר חטאים יותר קשים אלה, אבל הוא רוצה לראות בעצמו נשמה שהתגלגלה לעולם, מה שאלתי אותך? שאלתי אותך גלגולים, מה אתה מביא לי עכשיו בן אדם שעשה חטא? מה זה קשור? הבעל שם טוב אמר לו, אל תדאג, חכה, סבלנות, הבטחתי לך הזדמנות, אני אראה לך. עבר זמן מה, ורבי מנדל מבר בא לבית רבנו, והתלמידים התעניינו אצלו, אמרו לו, תגיד לי, ההוא מהעיר שלך שהבעל שם טוב עשה לו תיקון, הוא עומד בזה שלו?
הרי זה שנה שלמה, זה לא פשוט, בהתחלה תמיד מתחילים בהתלהבות, שני, חמישי, תענית, ציגופים, עניינים, פה, ואז לאט לאט הכוח יורד, יורד, יורד. רבי מנדל מסר להם פרטים על אותו חותם מקי אביב, שבועות אחרים, קיים סדר בשלמות. אחרי זמן אמרו לו, למה כל כך הרבה סיגופים, אבל זה דווקא לא מתאים לבעל שם טוב לעשות כאלה תיקונים גדולים. מספיק, תוריד קצת. הוא חדל להתענות ולקיים את הסדר, אחרי כמה ימים נהיה חולה ומת. נהיה חולה ומת. הם נכנסו לבעל שם טוב לספר לו על סופו של אותו חוטא ומכי אביו, שהתקיים בו מכי אביו עם אורות יומת, נענה הבעל שם טוב ואמר בלשון הזוהר, פתח רבי שמעון ואלה המשפטים, אלה הסידורים של הגלגול. הנפש החוטאת הזאת תצטרך להתגלגל עוד פעם ולרדת לעולם התחתון. ותכף פתח הבעל שם טוב ומשל, משל למה הדבר דומה? למלך שמינה על האוצרות שלו ארבעה שרים. מה עשו השרים השומרים? נטלו אלה, הוא מינה אותם לשמור על האוצר, מה עשו השומרים האלה? לקחו ארבע שרים את האוצר וברחו. רק שר אחד, רק שר אחד נתיישב בדעתו וחזר מעצמו. שר אחד אמר, מה אני גונב מהמלך, הוא ככה סומך עליי, חזר מעצמו. והשני, כשהוא ראה שהוא חוזר, אז הוא התייעץ עם חכם אחד, והחכם דיבר על ליבו ואמר לו, מה אתה עושה? למה ככה וזה? ושכנע אותו, ודברי החכם עשו עליו רושם, וגם הוא חזר. והשלישי הגיע למקום המשפט ששם דנים בני אדם, והוא גם כן, שהוא ראה מה שופטים וזה, הוא ראה בתי משפט, הוא פחד, קיבל פחד ומורה, וגם הוא חזר. והרביעי לא חזר בכלל. זאת אומרת, היו ארבע, שלושה חזרו, הרביעי לא חזר בכלל. והמלך הבחין בכל מעשיהם, מה הוא יניש אותם? לשר ראשון שחזר מעצמו, הוא העלה אותו לתפקיד עוד יותר גבוה ממה שהיה. עשה אותו שר עוד יותר גבוה. לשני אמר, היות ורק הודות לחכם שיעץ לך עצה טובה חזרת, לשני אמר, שרק הודות לחכם שיעץ לך עצה טובה חזרת, ולשלישי שחזר בגלל הפחד והמורה שראה שדנים בני אדם כמוהו, את זה מינה המלך כממונה במקום המשפט. שם אותו להיות אחראי על המשפט, לראות בעיניו את הצער הזה. אמר לו, זה מה שמעניין אותך, אני אשים אותך שמה. והבעל שם טוב נהנח ואמר, אני בעצמי דומה לשלישי. אני בעצמי דומה לשלישי ששמו אותי לראות במקום המשפט את כל המשפטים ולהצטער. ככה אמר הבעל שם טוב. רבי יעקב יוסף מפולן, הסופר של תורת הבעל שם טוב, שישב באותו מעמד ובמסיבה זו נתרגש מאוד, ורשם לו דברי רבו שעליהם יבנה דרוש גדול. אומר, אם הבעל שם טוב ספר לנו, זה לא סתם סיפורים, כנראה יש פה עומק. ורבי דוב הבין כבר שמצבו של הרביעי קשה, ומתוך דבריו למד שבטח יצטרך להתגלגל, והתעמק מאוד לחקור בחקר הגלגול. הגלגולי, עניין של גלגולי נשמות. כל התלמידים יושבים ורועדים ששמעו בפי רבם שהוא ממונה לראות אותו הצער, איך שדנים בבני האדם. הוא רואה איך דנים בבני האדם, זה הבן אדם השלישי. והם יודעים כמה הוא מעריך בתפילה שלו כדי לתקן ולמצוא תיקון לנשמות נידחות, שבאות ומבקשות מת רבנו שזה עידן ועידנים. יש נשמות שהיו שנים עפות באוויר, נודדות, מגיעות לבעל שם טוב, לא מוצאות מנוחה, אומרים לו, בבקשה ממך, תתקן אותנו שנלך, שננוח. והם יודעים שרבנו מתאמץ למצוא להם תיקונים ברוב הגיעה והשתדלות, מוסר נפשו בעד נפשות הנידחים, וחושב מחשבות שבא לידך ממנו נידח, שלח את הבעל שם טוב בעולם, לתיקון נשמות דאז לארטילאי, שירדו הרומות ומצפות לרישיון כניסה לגן עדן. מי יכול להכניס תם רק הבעל שם טוב? ושוב פתח הבעל שם טוב ואמר, נושא אבון ועובר עוד פשע. למשל, שיש ריב בין שני אנשים, וכשרוצים להתפייס אחד עם השני, אז הם מתווכחים ורוצים לדעת מי חטא נגד מי. כל אחד, אתה השם, אתה השם. אבל כשאינו רוצה להתפייס, אינו נושא אבונו להוכיחו על פניו מה שחטא לו, וזה נושא אבון. כשהוא רוצה להתפייס, נכון? אבל כשרוצה להתפייס, אנחנו לא מתחילים יותר מדי, אתה ואתה ואתה, יאללה. אלא מה? אינו נושא אבונו להוכיחה על פניו, שבא בן אדם ורוצה להגיד, יאללה, בוא נעשה שלם, אתה לא תגיד לו, לא, אתה וזה, לא, לא, אתה תגיד לו, יאללה, חבוד. וזה נושא אבון. מתי נושא אבון? כשרוצה לעבור על פשע. וכאשר יחטא אדם בשוגג בלא דעת, אז יש תקנה לנפשו שיעשה תשובה בכוונה, והקדוש ברוך הוא נותן בו דעת לעלותו, אבל כשחוטא בדעת, זה כשהוא חוטא בשוגג, הוא לא יודע. אבל אם בן אדם חוטא כשהוא יודע שהוא הולך לעשות חטא, הוא מבין שהוא עושה את החטא, אז במה יתקן? וזה שאמר האומר יחטא ואשוב, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. ככה אמר להם הבעל שם טוב, זה אותו אחד שיודע שהוא חוטא, והוא רוצה עוד פעם לחטות, ואומר, אני אחטוא ואני אחזור בתשובה, והכל יהיה בסדר, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. זה אמר להם הבעל שם טוב. אחר כך סיים שגורל של כל אדם וגולגולו, מבוארים בספר הזוהר במאמר רבי שמעון בר יוחאי, ואלה המשפטים סדר הגלגולים.
כל הסוד של הגלגול פה בפרשת משפטים. אחרי שיצאו התלמידים ונשאר רבי דוב שרמז לו, אמר לרבי דוב, כולם יוצאים, אתה תישאר. אמר לו הבעל שם טוב, מחר תיסע ליער הסמוך למייזריץ' ושם תישב תחת אילן אחד שסמוך לו, שסמוך לאילן הזה יש איזה מעיין, ותחכה שם. תחכה שם זמן מה? תישב שם, מה לעשות? זה חסיד, ככה אמר לו הבעל שם טוב, כך הוא עשה. רבי דוב נסע ליער והמתין זמן רב. פתאום מהמקום שיושב, הוא ראה איזה, הגיע איזה, איזה איש חמוש עם כלי נשק, רוכב על סוס, עייף ויגע וצמא, ירד, שתה מהמעיין, אכל ורחב על הסוס, וכשהוא ירד, הוא שכח שם את הארנק עם הכסף שלו. עברה שעה, והנה עבר איש עני צולע. הוציא מהתרמית שלו פת חרבה, שתה מים מהמעיין, וגם הוא מסכן עייף ויגע. שכב קצת לנוח על הארץ, וכשקם, מה הוא ראה? הוא ראה שיש ארנק עם כסף. אין פה סימנים, אין פה שום דבר, אין פה אף אחד. לקח את הארנק עם הכסף, הלך, והוא החביא אותו בתרמיל שלו. עברה עוד שעה, והנה עבר עוד אני אחד עייף, וגם הוא מגיע, הוציא פת חרבה, אכל שתה מהמעיין, וגם הוא שכב לנוח. לא עברה אפילו חצי שעה, והרוכב הזה ששכח את הארנק שלו, הוא חזר, ומצא תעני ששוכב על הארץ עם התרמיל שלו, והוא צועק עליו, גנב, למה גנבת לי את הכסף? ואני הזה לא מבין בכלל על מה הוא מדבר, הוא לא לקח כלום. והוא צועק, והרוכב חושב שהוא עני, ועושה עצמו לא יודע, והתחיל להקות אותו מכות רצח, ופצע אותו כמה פצעים, עד שדמו התחיל לנזול כמו נחל. הוא בדק בכל כיסא העני ותרמילו, ולא מצא כלום והלך לו. רבי דוב היה מטבעו, היה לו לב רחמן, הוא לא נרגע. הוא אומר, מה זה? איך זה יכול להיות? הוא לא עשה כלום, למה הוא קיבל ככה מכות? זה הראשון, למה קיבל ככה מכות? למה שפכו את הדם שלו, של אותו בן אדם? ועוד חשב רבי דוב, שזה אני צדיק ונקי, למה עשו לו ככה? רבי דוב תכף נסע בחזרה לבעל שם טוב, לשאול אותו, רבי, אתה שלחת אותי בטח כדי לראות העניין הזה, מה הסיפור שלהם? מה הלך פה? תסביר לי. למה הוכה אני הזה בחינם? ככה נראה שזה בחינם. מה החטא שלו? ענה לו הבעל שם טוב, תדע, כי השלושה האלה שראית, הם כבר היו בעולם. הם באו עכשיו סיבוב מספר 2. אומר לו, מי אלה? האיש הראשון שרוכב על הסוס, היה חייב באמת כסף לאותו עני שלקח את הכסף בדיוק בסכום הזה. הראשון היה חייב לו, זה העני, הוא היה בגלגול הקודם חייב לו כסף. אז הנה הם באו בחזרה כדי להחזיר לו את הכסף. והם, שני אנשים באו בגלגול ראשון, עכשיו כשהם היו באיזה, לפני מי באים לדון? הם באים לדון לפני הדיין והשופט. והדיין הרשע הזה, מה הוא עשה? הוא היוות את הדין, הוא לא חקר, הוא לא דרש, והוא פסק שהחייב הראשון פטור מלשלם. ככה הוא פסק, לא, הוא פטור מלשלם לך. אבל אני נתתי לו והכל, הוא פטור מלשלם לך. אחרי זמן נפטרו שלושתם, בעלי הדין והדיין. גם שלושתם נפטרו. העני התובע, העני זה שטבע, הוא מת מתוך צער, עוני ויגון. הוא הזמין לפני בית דין של מעלה שידונו דינו, ולהציל השוק מיד השקו. למה הוא נפטר? הוא נפטר משברון לב, לא יחזירו לו את הכסף שחייבים לו. כאב לו, כאב לו, בסוף הוא נפטר. שעל ידו נפטר בלא זמנו מן העולם, וגם קבל על הדיין. אני גם רוצה שתדונו את הדיין הזה, תראו איך הוא דיין. מה זה, איזה דין הוא עשה? הוא הבאת את הדין. ונגזר עליהם, שימו לב, על בעל חובו ועל הדיין, שימותו, ויבואו לפני בית דין של מעלה. וסידרו טענותיהם לפני הבית דין, והבית דין של מעלה פסק, שעל שלושתם להתגלגל יחד עוד הפעם לעולם, זה החייב ישלם ממש הסך שהוא גנב מהחבר שלו, ועל הדיין גם כן להתגלגל יחד איתו, כדי לקבל מכות. יקו אותו בעולם התחתון מלכות, על מה שעשית בסיבוב הקודם, בגללך הם הגיעו לפה, אז גם אתה צריך לקבל עונש. ככה מה יצא? שהראשון שרוכב על הסוס ששכח את הארנק, הוא החייב לחברו, אני שמצא את הכסף, ואני שנראה לך צדיק ונקי, זה אותו דיין שהיבט את הדין בסיבוב הקודם, הוא צריך לקבל מכות, הוא חייב לקבל מכות, וככה נתקיים במלואו משפט צדק של בית דין של מעלה על שלושתם, שהתגלגלו ויתקנו את מה שהבטו בגלגול ראשון. באותה שעה למד רבי דוב והבין עד כמה צודקים דברי רבי שמעון בר יוחאי על סדר הגלגולים, וברגע נזכר רבי דוב המשל ששמע מרבו על ארבעה ממונים ושרים על האוצר, והשלישי חזר רק שראה שדנים בני אדם כמוהו, ורבנו הבעל שם טוב אמר שאותו מינו אותו לראות את הצער, איך דנים בני אדם ויצטר לתקן ולמצוא תיקון לנפשות החטאים. והוא חושב לעצמו, רבי דוב, שלעולם לא ישכח המראה שראה תחת האילן ביער, וזה הגלגול של שלושה אנשים שהתגלגלו בעולם, לקיים פסק דין של משפט צדק של בית דין של מעלה. זה סיפור של הבעל שם טוב על תורת הגלגולים. בן אדם קוראים לו דברים, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אתה צריך לראות מה היה לפני, ואתה צריך לראות מה היה אחרי, אנחנו לא מבינים כלום, לא מבין כלום, יהיה רצון שזכות הבעל שם טוב הקדוש, תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחרי.